שאתה תהיה שלם ממה שיש לך, שאתה תהיה מאושר בזה שאתה יוצא מהבית, בזה שאתה יכול לאכול. יש לך שיניים ללעוס, יש לך לשון שלה שאתה אוכל. לא קיבלת חס ושלום ברביניים שיתוק בחצי גוף. אתה יכול להזיז את הידיים. אתם יודעים כמה אנשים מוכנים לשלם להזיז את הידיים? יש לכם מושג? להזיז רגליים? לא מושג בכלל. עשיר, ראשי תיבות עיניים, שיניים, ידיים, רגליים, עשיר כזאת. עובד? לא חושב. מה צריך יותר מזה? איזה תודה צריך לצעוק, איזה תודה. איזה תודה. איזה מזמור לתודה אמרתי שירדתי מהבית. איזה אושר. מה קרה? יצאת מהבית מיליון פעם, כן, אבל אז הבנת כמה זה, כמה זה לא פשוט וכמה זה לא מובן מאליו. אז לדעת להעריך. אז לדעת להעריך, רבותיי, פירושו של דבר, לדעת להיות שמח. לדעת להיות שמח. אין שמחה כהתרת הספקות. שאדם אין לו ספקות באמונה, והוא יודע שכל מן דעביד רחמנה לדת בביד הרב, איך אפשר להיות שמח עם הקורונה הזאת? אפשר להיות שמח. אם אין לך קורונה, תשמח שאין לך קורונה. ואם יש לך קורונה, תשמח שנשארת חי עם הקורונה. ואם יצאת מהקורונה בחלל, השתבח שם הולד, יצאת מזה. שמחה גדולה. שמח ישראל בעושיו, בני ציון יגידו במלכם. נכון, יש סגר, אוקיי. אז הוא שחר שמחים עם המשפחה.